שמי סילביה פיטרמן, אני פעילת שלום מ-2001 למעשה, מאז שפרשתי. הייתי בכל מיני ארגונים ונכנסתי למחסום וואץ' ב-2003, בדצמבר 2003 הלכתי למחסום קלנדיה פעם ראשונה, ומאז יצאתי למחסומים, עשיתי סרטים, היו לי כל מיני תפקידים. ב-2005 האגודה לזכויות האזרח, שעסקה בנושא של מנועי שבק לקראת עתירה, ביקשו מאיתנו סיוע, כי הם קרסו. הרי כל מי שמטפל בנושא הזה, יש לו עבודה מפה עד להודעה חדשה. ואז התחלנו בקטן, ועם השנים גם נהיינו יותר מקצועיות, גם כל פעם יש משהו חדש, ועוד מלחמות ועוד מלחמות. מ-2003 עד עכשיו טיפלנו באלפים רבים של פועלים, 10,000. בשנים האחרונות בערך 1,000 לשנה. זה שהם מה? הם מנועי כניסה? מנועי שבק, מנועי כניסה לישראל, לא יכולים לקבל היתרים בגלל מניעת השבק, סוג של מניעה שקראו לה מניעת אגם, אבל זה כל מיני עבירות שהן לא פליליות. למשל מישהו שעובד בתור פועל ויש לו היתר של סוחר, אנשים שיש להם חוב לישראלי, הם מנועי אגם. זה התחיל, בוא נגיד ככה, זה נדמה לי ביולי 2016. הפועלים הראשונים שהגיעו אלינו היו ממשפחת מחמרה. אני ראיתי, הסתכלתי עכשיו, ב-14 ליוני שלחנו את המכתבים הראשונים בשבילם, אבל הם אמרו שב-10 ליולי החרימו להם את האישורים. כל מיני מקרים, יש כאלה שפשוט הצבא הרג והם לא עשו כלום, יש כאלה שכן באו עם סכין ודקרו, ויש כאלה, כן. אז מי שיש לו את שם המשפחה של אותו משתתף באינתיפאדת היחידים, מנוע, לוקחים לו את האישור. הוא לא יכול לבוא לעבוד בישראל יותר. לא יכול. עכשיו, אנשים, למשל, שזה מוטל רק על מקבלי אישור, על מחזיקי אישורים. אנשים שהיו מנועי שבק, למשל, והמנועה הוסרה, הם לא מנועי אגם. רק מי שהיה לו אישור, בעיקר אנשים מאוד מאוד ותיקים, שעובדים עשרות שנים בישראל, מנועי אגם, לא יכולים להיכנס. על כמה בערך אנשים אנחנו מדברים? כמה עשרות, מאות, אלפים? משפחת אבו ערם, שזו הייתה המשפחה הכי גדולה בתחום הזה, מדברים על 3,000 אנשים. אגב, הסירו להם את המניעה לפני כמה ימים. יש משפחות שיש 250, 200, 100, אנחנו לא יודעים כמה יש, אבל יש אלפים, אלפים. ובעצם זה אנשים שלאו דווקא מכירים את הבן אדם שביצע את הפיגוע, שלא קשורים אליו? לא קשורים. תראו, בחברה הפלסטינית מקובל להסתכל על 4 שמות. השם הפרטי, שם האבא, שם הסבא ושם משפחה. הרבה אנשים לא יודעים שום דבר על מי שעשה את המעשה. אנחנו שואלים אותם, כי בעתירות אנחנו צריכים לציין את זה. אז אני מוצאת באינטרנט. באינטרנט כתוב כמעט הכל.
קודם כל, האנשים שעובדים בישראל, הם לא אנשים עשירים, כן? הם עובדים בדרך כלל בבניין, בחקלאות, בגננות, כן? והם מקבלים משכורת, וזה מאפשר להם קיום בצורה צנועה, לעזור קצת להורים, הסכנים, ופתאום לא, אין כסף. אז בהתחלה יש קצת רזרבות, אפשר לנצל אותם, אחר כך יש בסביבה אנשים שהם לא קוראים להם ככה, אז הם יכולים להלוות, אבל כשזה אחוז מאוד גדול מהכפר שנפגע, אז זה גם כל המסחר מסביב נפגע, כל הכפר נפגע מכל העניין הזה. אז הסופר מוכר פחות, וחנות המחברות לילדים לבית ספר מוכר פחות, מוכרת פחות, וכולי וכולי. זה, כל המצוקה הזאת מתפזרת מסביב כמו אש בשדה קוצים. המצב הכלכלי בכפרים הוא מאוד מאוד ירוד. אין פרנסה. אנחנו כותבות מכתבים למתקים בשביל מנועי שבק. והדבר הזה חוזר על עצמו, שאנשים אומרים לנו, באזור שלנו אין עבודה, וללא עבודה בישראל אין לנו פרנסה. וכשיש עבודה, ההכנסה מאוד מאוד קטנה. מה הפערי שכר נגיד בין... יכולים לשלם 50, 60, 70 שקל ליום של 10 שעות שם. איפה? בשטחים. ובישראל? בישראל הרבה יותר, מקבלים שכר מינימום 5,000 שקל לחודש, 4,000 שקל לחודש. מגיע למחסום ואומרים לו, אתה לא יכול לעבור, כן? ואז הוא מתחיל להתרוצץ בין הרשויות. האמת היא שבזמנו, כשהוטל באמצע 2016, במתקים, שהם הכתובת, מתקים זה מנהלת תאום וקישור, המשרדים של המנהל האזרחי בכל אחד מהאזורים, שהם אחראים לקבל עירורים על הדברים האלה, הם לא ידעו מה לעשות עם זה. אז הם היו אומרים, לך לבית אל. מחברון לבית אל, מבית לחם לבית אל. אנחנו ניסינו להגיש בקשות, לא היו מקבלים. אז בעזרת תמיר שלחנו בקשות ליועץ המשפטי, ליועמ"ש לאיו"ש. המכתבים הראשונים היו ב-14 ליולי ולא נענו, אחרי חודשיים הם חייבים לענות, אז היועץ המשפטי אמר לי, תמיר, ואז שלחנו מכתב למתאם הפעולות בשטחים, המתאם הפעולות בשטחים קיבל את המכתב ותוך 5 דקות צלצל למשרד של תמיר, תשלח לקצין פניות הציבור של המינהל האזרחי. זה היה כמו תפוח אדמה חם. כן. ושלחנו לקצין פניות הציבור, ושם גם כן נעלמו עקבות הפנייה, ואנשים התחילו, חזרו לעבודה. ולכן עד סוף שנת 2017 היו פניות, כי זה כל הזמן התקיים, אבל אנשים פתרו את הבעיה. אנשים קיבלו היתר חדש, הם עבדו. ופתאום ב-14 לדצמבר 2017 היה סגירת כל הדלתות, כל החסימות, כל המחסומים, אין יותר.
ואז גם כן, אנשים ניסו להגיש בקשות. יש לנו בקשות מינואר, מפברואר. חלק מהמתקים היו מקבלים בקשות. בחברון, למשל, שהייתה משפחת אבו ערם, 3,000 החרמות היתרים, לא היו מוכנים לקבל, רק בחודש מרץ התחילו לקבל. מי שמוביל את המניעה הזאת זה משרד הביטחון, מתאם הפעולות בשטחים, והשר. זה פשוט החלטה פוליטית. לדעתי, יצירת עוני באזורים שלמים, זה רק מפחית מהביטחון. אמנם כבר אחרי שהוא נכנס לתפקיד, הייתה ירידה גדולה עוד לפני שהוטל העונש הזה. הייתה ירידה גדולה בפיגועים, אבל ולא גדלו, מאז לא גדלו, אבל גם כן יש כל הזמן טפטוף, טפטוף, כי המצב הוא כל כך גרוע שאנשים מתקוממים. אי אפשר... ייאוש מאוד גדול של אנשים, אין ברירה. נכון, נכון. וזה, והמדיניות הזאת של החרמת היתרים שמונעת פרנסה, רק מראה את המצב מהבחינה הזאת. יוצרת ייאוש, יוצרת מצוקה כלכלית גדולה. ואחד המשפחות מספרת שאותו בן אדם שבגללו הם מנועים, הוא הלך למחסום עם סכין כדי שיצרו אותו ויכניסו אותו לבית סוהר. כדי שיהיה למשפחה מפרנסה. כי אנשים שנמצאים בבית סוהר, המשפחה מקבלת הכנסה. ורצו להכניס אותו לתקופה קצרה, הוא ביקש 3 שנים. הוא כרגע 3 שנים בבית סוהר. עכשיו, מהמשפחה הזאת הורידו את המניעה לחלק מהאנשים. מתן היתר כניסה לישראל לא נחשבת לזכות. יש איסורים אחרים, למשל של השבק, שפוגעים בזכות, למשל יציאה לירדן, או כניסה למרחב התפר, לקרקעות של האנשים במרחב התפר. אבל כניסה לישראל לעבודה, למסחר, לא נחשבת לזכות. אבל זאת פריבילגיה. ואיך מחלקים את הפריבילגיות האלה? הרי הרבה אנשים יש להם אישורים. ובדרך כלל, אם אין שום מניעה ביטחונית או פלילית וכולי, אין שום סיבה שלא ייתנו לאנשים האלה לעבוד בישראל. לא רק זה, זה בכל העתירות של מנועי שבק זה חוזר. אומרים 2 מילים על מה יש לה נגד הבן אדם, חוזרים על זה גם בסוף, ובאמצע כל עניין הזכות. ובסדר, הם אומרים את זה, אבל עתירות נידונות, זה לא ש... כי אם אין זכות, אז אפשר לדחות את העתירה על הסף. הם גם בעצם מנסים להתעלם מזה ש... יש כיבוש, שיש חנק של הכלכלה הפלסטינית, ושזה חלק מהגזר והמקל שלהם לשלוט באוכלוסייה. תראה, זאת הסיבה תראה, בוא נגיד ככה, זה לא רק הנושא שזה הגזר, אלא שגם המעסיקים הישראלים נהנים מעבודה זולה יחסית. מי עובד היום בבניין? הישראלים עובדים בבניין. אז הכלכלות האלה ממש קשורות אחד לשנייה. ומה המעסיקים אומרים נגד... המעסיקים הם משתגעים מהעניין הזה. אני לא דיברתי עם כולם, אבל דיברתי עם חלק,
והם פשוט מתקוממים, אבל מה הם יכולים לעשות? יש עורכת דין... מה, קבלני בניין? מי דיבר איתך? כן, כן, קבלני בניין. שמה הם אומרים? הם אומרים שזה עובד, שעובד אצלו 25 שנה, ואיך עושים לו דבר כזה? הוא לא עשה כלום, לא פשע, לא מסוכן. למה עושים לו דבר כזה? וזה מקומם אותם מאוד, אבל אני יודעת שיש עתירה של עורכת דין שהגישה בשביל מספר מעסיקים לפי חופש המידע. על איזה בסיס מוטלת המניעה הזאת? אני לא יודעת מה קרה עם העתירה הזאת. הם מתפלפלים מסביב לכל העתירות האלה. והגשנו, תמיר הגיש בקשה לדיון בזמן הפגרה, לדיון מוקדם, לדיון דחוף. ושופטת כתבה, הם לא הגישו את, הם הגישו את העתירה רק עכשיו, והם מנועים מדצמבר. אז יחכו עוד. מה זאת אומרת יחכו עוד? כל יום שעובר זה יותר גרוע. והם לא הגישו אלא רק עכשיו, כי לא ידעו מה לעשות. הם הגישו בקשות למתקים, המתקים לא ענו, באופן רליגיוסי הם לא עונים. פה ושם יש איזו תשובה, כמובן שלילית. ישראל הוא הכוח הכובש. בתור הכובש הוא צריך לדאוג לכלכלה הפלסטינית. והכלכלה הפלסטינית היא בחירה בגלל כל מיני דברים שעושה ישראל. דווקא הבריטים שנכנסו למקום פיתחו רכבות. אצלנו יש לנו כבישים למתנחלים, הפלסטינים אסור להם לנסוע בהם. והדרכים הם מאוד גרועים, אז לאנשים אין כסף, אז איך אפשר לפתח עסקים שיש כסף? בנוסף, לא נותנים רישיונות לעסקים, ישראל שולטת בכל הדברים האלה. למשל, אל-רוואבי, השכונה החדשה, תעשו כתבה עליהם, תראו את כל המגבלות, יש מחסומים בדרכים. אז מי יבוא לגור שם? עד שחיברו אותם למים, לחשמל, לטלפון. זה אין ספור.